פוליטיקאים חשוב להם לשרוד פוליטית, ולכן הם צריכים להיכנע ללחצים שמשפיעים על העתיד שלהם. מצד אחד קבוצות אינטרס, מצד שני הציבור הרחב. ואם הציבור הרחב לא יודע מה הוא רוצה, לא יודע מה טוב לו, אז קל להיכנע לקבוצות האינטרס ולמרוח בסיפורים את הציבור הרחב. מה זה מחיר למשתכן? הגרלה. גובים מס מכל הציבור ונותנים בצורה אקראית לזוגות צעירים מתנה של מאות אלפי שקלים. יוקר הדיור זה לא יוריד. למי שלא זוכה בהגרלה זה לא עוזר. ואדרבה, מי מקבל את המתנה? לא החלשים ביותר בחברה, אלא מי שיש לו כבר הון עצמי לרכישת דירה. החלשים ביותר רק משלמים, לא מקבלים. מיסוי דירה שלישית לא יעזור בכלל להוריד את מחירי הדירות, ולמעשה רק יפגע בסוחרי הדירות שהם החלשים ביותר בחברה הישראלית. הנה, סימנו את הרשע, את האויב, טריק ידוע. האויבים זה המשקיעים, אבל המשקיעים זה המקור לדירות להשכרה. אם אנשים לא היו רוכשים דירות להשקעה, לא היה שוק שכירות בישראל. שוודים אומרים, רק הפצצה מהאוויר יותר אפקטיבית להרס עיר מפיקוח שכר דירה. העובדות הן חד משמעיות. בכל מקום בעולם שהפעילו פיקוח אפקטיבי על שכר הדירה, התוצאה הייתה שוק שחור, מצוקה ומחסור ותחזוקה לקויה של דירות. הרס של שוק השכירות, פגיעה בציבור. רק להגדיל את ההיצע, לשחרר קרקעות, להילחם ברגולציה, להתגבר על חסמים בירוקרטיים, להאיץ תהליכי תכנון. אבל מה מעדיפים לעשות? מה שפשוט ומה שהציבור הרחב חושב שזה באמת פתרון טוב. אני מאוד ממליץ לציבור לא להסתפק בתקשורת הרגילה, ללכת לבלוגים של בעלי מקצוע, של כלכלנים, לקרוא, ללמוד וללחוץ על הממשלה לפעול נכון, ולא לעשות עלינו תרגילים פופוליסטיים.